שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בציונים, בגיליון הציונים הסופי והכולל של הקורס, אשר מצוי כאן, בקישור ציונים, אשר נמצא במשבצת הניהול, ובגיליון הציונים הפרטי, אשר נמצא בכל פעילות ופעילות. למשל, אני נכנס למטלה, משימה זו, עובר לגיליון הציונים של המשימה. ניתן לראות את רשימת התלמידים, את הציונים שהם קיבלו, הערות, והיכולת שלנו לתת ציון מיידי, בצורה מהירה, וגם להזין הערה, או לחילופין, להקליק על המילה ציון ולהזין הערה בהרחבה וכמובן לתת איזשהו ציון. עם ציטוט ועדכון ותמונות ועריכה מעוצבת, כל דבר, שמירת שינויים. אלו למעשה שתי אפשרויות, כן? שימו לב, ניתן הציון, תאריך, הערה מופיעה פה. זה גיליון הציונים הפרטי של המשימה. שימו לב לעמודה האחרונה, ציון סופי. הציון הזה מועתק מהציון הפרטי, כן? עמודת הציון, מהציון הפרטי של המטלה עצמה, באופן אוטומטי מועתק לגיליון ציונים הסופי והמלא של הקורס. אני כעת עובר אליו. שימו לב, כוונה לגיליון ציונים זה. בגיליון ציונים זה ניתן לראות את כל הציונים מכל המטלות, משימות, פעילויות של התלמידים השונים בקורס. והעמודה האחרונה מראה לנו את הציון הסופי. הציון הסופי מחושב על פי שיטות צבירה שונות, צבירת הציונים, מיד נציג אותם. ראשית, אני רוצה להציג תרשים קצר של אופי הציונים במערכת מודל, אופי ניהול הציונים, בכל פעילות, כפי שאתם רואים. יש את הציונים שלה, שיטת צבירת ציונים שלה, כפי שהיא מוגדרת בפעילות עצמה. הציון הסופי מועבר לגיליון הציונים הסופי של התלמידים בקורס. שם ניתן לבצע חישובים נוספים על הפעילויות עצמם והציונים שלהם. ואני חוזר לגיליון הציונים הסופי של הקורס, כפי שנקרא באנגלית גריידבוק, ספר הציונים. כעת אני עובר למצב של הגדרות אשר בעזרתן נוכל לעדכן את החישוב של העמודה האחרונה, עמודת הציון הסופי. אני עובר בחר פעולה וקטגוריות, עובר לתצוגה מצומצמת. שימו לב, כעת ניתן לראות בצורה מצומצמת את הפעילויות השונות, את אופי הצבירה, צורת החישוב. אנו כעת נמצאים על ממוצע ציונים משוקלל רגיל. קיימות מספר אפשרויות. הציון המרבי של כל פעילות ומטלה מוצג לנו בעמודה הזו. 1 עד 10, 1 עד 100, קבוצת הדיון הכללית 5 נקודות, שאלון 5 נקודות, מטלה עד 100, מ-1 עד 100. מאגר תוצרים, פעילות מסוג בסיס נתונים, בה בחרנו להשתמש במדרגת הערכה, שזה הערכה מילולית. והציון הסופי של הקורס הוא 100. ניתן כמובן לשנות את המספר הסופי, בלי קשר לציונים אשר מופיעים בכל פעילות ומטלה. מערכת מודל תדע להתאים את החישוב
בצורה אוטומטית לכל ציון סופי שנקבע. כעת אציג הסבר מורחב על שיטות הצבירה, שיטות שקלול הציונים. נתחיל מהערה חשובה על ציונים חסרים. ישנו מקום בקורס בו ניתן להגדיר כיצד אנו מתייחסים לציונים חסרים, אם הם מחושבים בציון הסופי או לא מחושבים בציון הסופי. נציג את אפשרות הבחירה של הגדרה זו בהמשך. חשוב מאוד לתת עליה את הדעת בזמן תהליך החישוב. להלן שיטות החישוב השונות: ממוצע ציונים, חישוב פשוט, סכימה של כמות הציונים בחישוב חלקי מספר הציונים שחושבו, וקיבלנו את הציון הסופי, 65 נקודות מתוך 100 במקרה שלנו. כאשר בוחרים בממוצע ציונים משוקלל, ניתן לראות שפעילות ראשונה, כאשר קיבלנו 70 נקודות מתוך 100 ונתנו לפעילות משקל של 10, פעילות שנייה 20 נקודות מתוך 80, הציון המרבי, עם משקל 5, ופעילות שלישית 10 נקודות מתוך 10, ציון מרבי, עם משקל 3. זה החישוב שמתבצע. סכום הפעילויות כפול המשקלים, חלקי סכום המשקלים והציון אשר מתקבל. כאשר בוחרים בממוצע ציונים משוקלל פשוט, למעשה מה שמשתנה מהחישוב הקודם של ממוצע ציונים משוקלל הוא הסקאלה, היא הסקאלה. פה מדובר בסקאלה של 1 עד 100, בעוד שבמשקל ממוצע ציונים משוקלל השתמשנו בסקאלה חופשית על פי בחירתנו האישית. שימו לב, כאשר כאן כפלנו במשקל 10, פה אנו כופלים במשקל 100, 80, 10, ומחלקים ב-190, כך שהציון הסופי שונה, 52 לעומת 62, עבור ציונים דומים במטלות עצמם. חישוב שונה בגיליון הציונים הסופי. אלו היו שתי שיטות שקלול מאוד מאוד שכיחות וחשובות. מאוד כדאי להבין לעומק את החישוב המתמטי שעומד מאחוריהן. ממוצע פלוס נקודות זכות, או כמו שנקרא קרדיט. חציון הציונים, סכום הציונים והחציון שלו. הציון הנמוך ביותר, זו גם אפשרות. הציון הגבוה ביותר, הציון השכיח ביותר. שימו לב, פה הציון השכיח הוא 70, וזה הציון שמתקבל בצורה סופית. והאפשרות האחרונה, סכום ציונים, סכום הציונים של המטלות כפי שהם. אלו הם למעשה אפשרויות צבירת הניקוד, הציונים, עבור כל סטודנט, כל תלמיד בקורס. אפשרות אחרונה שהייתי רוצה להציג היא היכולת שלנו לערוך את ההגדרות של כל פעילות, הגדרות הציון עצמו. קליק. שימו לב, מספר פרטים. במידה והפרטים לא מוצגים, סביר להניח שיש להקליק על הכפתור הצגת הגדרות נוספות, ואז ניתן לראות את כל ההגדרות: שם הפריט, מידע, מספר זיהוי, סוג וערך, מדרגת הערכה, לא השתמשנו במדרגת הערכה, הציון הוא מ 0 עד 100. במידה והיינו משתמשים באיזושהי מדרגת הערכה מילולית, הייתה מופיעה המדרגה כאן.
ציון עובר, אני מניח ש 80 הוא ציון עובר. בסך הכל מה שזה עושה זה מציג בצורה חזותית צבע שונה עבור הציון בגיליון הציונים. מקדם, פקטור, ניתן לשנות את הפקטור. אם מישהו קיבל 20, פקטור 4 ישנה את הציון ל-80. הסט, אפשרות שלנו להוסיף מספר נקודות לציון. הסט של 4 לציון 80 יקבע ציון 84 לתלמיד. סוג תצוגת הציון, ברירת המחדל הוא מספר אמיתי, ניתן לתת אותיות באנגלית, A, B ו-C, אחוזים, או מספרים אמיתיים, הספרות כפי שהן מופיעות, בסקלת הציונים שציינו, מספר עשרוני, אני מעדיף 0, ללא ספרות עשרוניות. האם הציון מוסתר מעיני התלמידים? כן או לא. אם הוא מוסתר, ניתן להסתיר ולהגביל את ההסתרה בתאריך מסוים. ניתן גם לנעול את הציון. כאשר הציון ננעל מתאריך או עד תאריך בגיליון הציונים הסופי של הקורס, לא ניתן יותר לעדכן את המטלה, את הפעילות, עם ציון. כל זאת כדי שציונים אשר נקבעו בגיליון הציונים הסופי לא יימחקו על ידי הגשה נוספת של תלמיד בפעילות של מטלה, בוחן, קבוצת דיון. למעשה, הציון הסופי הוא זה שנקבע בגיליון הציונים הסופי של הקורס, ולא ניתן לשנות אותו כאשר הוא נעול. שמירת שינויים. חזרנו לכאן. אני חוזר לדוח הציונים של הקורס. זו הייתה הגדרה של צבירת ציונים בקורס בין הפעילויות השונות, קביעת ציון ועריכת הגדרות ציון של כל פעילות. בברכה ובהצלחה.